שאתה הכי אהוב עכשיו אהוב השואה לא אהוב, נכון? אהוב זה בלי בגדים אז הוא אמר שלהיות ערום זה מלשון ערמה שבעצם השועל הוא יש בו את כל חיות היער עכשיו נשאלת השאלה למה אני מספר את זה בכלל אני רוצה להגיד תודה רבה לישן הזמן באנטי ולנטיין הזה שהשן הזמן היה אי שם ברינגל בלום לפני 10 שנים נגיד חוסר שהרבה חבר'ה פה היו בתיכון או ביסודי אני מרגיש שזו זכות גדולה שהזמינו אותי בכלל לנגן פה היום ואם ההופעה הזאת זה סכום גדול של כסף שקיבלתי אז אני מקווה שאני אבזבז אותו יפה
אין אף אחד, אין אף אחד.